הנושא הוא מחזון למציאות. רבותיי, לי יש את הפריבילגיה להגיד שאני רואה את החזון כאן לפניי בהתגשמותו. בעוד חודש, לפני 50 שנה, מונתה רשות שמורות הטבע. כמו שנאמר בסוגריים כבר, הייתה לי הזכות להיות המנהל הראשון שלו. בחיים לא ראיתי היקף כזה של פקחים, של אוגדה כזאת ענקית, של אנשים שיעסקו בשמורת טבע. זה הרבה מעל ומעבר לחלומות של אז. ואם אני מדבר על חזון, ההצעה הראשונה לשמורות טבע הוגשה ב-1959. היו בה 87 שמורות בהצעה, אני מדבר, ההצעה הראשונית שהסתרעה על פני 450 אלף דונם. וגם את זה קיבלו רבים בתמיהה ובדחייה על הסף. קיבלתי רק לאחרונה את הנתונים העדכניים, כ-350 אתרים, כ-5 מיליון דונם, כלומר פי 11 מבחינת שטח, מההצעה המקורית. רבותיי, אני לא חושב שיש הרבה גופים שיכולים עד כדי כך להציג הישגים. אבל אני רוצה לחזור לעניין של החזון ולדבר, לפחות בשלב הזה, שמעתי שיהיו כמה סיבובים, נשאיר להמשך, על שתי בעיות פרקטיות. יש לי תחושה, אנחנו מדברים על העתיד, מה שיהיה, ובינתיים הקרקע נשמטת לנו מתחת לרגליים, ואני מתכוון לשני דברים. לא ראיתי בחזון הגברת פיקוח או פיקוח או עידוד רביעיית חיית הבר. חיות הבר זה החוליה החלשה ביותר בטבע. ואם נציין רק בין מחצית המאה ה-19, חוקר בשם טריסטרם, לבין עלייתו של מנדלסון ארצה 1933, נעלמו כ-12 חולייתנים שונים. לצערי התהליך הזה לא נפסק, הוא מתרחש לנגד עינינו גם מאז שקמה הרשות, אם זה אוזניית הנגב, אם זה פרס, אם זה נמר וכן הלאה. הייתי מצפה שבמסגרת החזון זה יהיה אחד היעדים המרכזיים להגביר את הגנת חיית הבר ולעודד את האישוש שלה. נקודה שנייה, אמרתי הקרקע נשמטת מתחת לרגלינו. הוזכר פה בהרצאת הפתיחה מיוסי מאינטל על העניין של הטרקטורונים. רבותיי, אנחנו, זה נקודה טכנית, פרט, אבל זה פרט שהולך ומתגבר והולך ופוגע בשמורות בצורה הקשה ביותר. ואני רוצה להביא בנושא הזה שתיים או שלוש דוגמאות. אומרים אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. בשבילי שמירת הטבע נמצאת גם, אני לא אומר רק, בשמורות הקטנות. ואני רואה איך שמורות קטנות, כמו למשל המסרק, או כמו תל אלון, או פתרונות רוחמה, נדרסים, נהרסים על ידי הטרקטורונים האלה, שחורצים, אורצים אותם, וכל פגיעה בהם היא פגיעה לדורות. כל חזון לא יצליח לשקם את מה שנפגע היום מכמה בנדיטים, סליחה על הביטוי, שמשתוללים באקסטרים שלהם על גבי הטרקטורונים. נקודה... שומעים יותר טוב. אני רוצה לסיים במשהו הייתי אומר אולי יותר אישי. אנחנו מדברים על חזון. בדרך כלל כשמדברים, אמרה מקובלת היא שלאומה אין עתיד אם היא לא יודעת את עברה. אני חושב שהאמרה הזאת תקפה במידה רבה גם לגבי הרשות. אנחנו מדברים על חזון, אבל שהיה פה היום, ברור לי לגמרי שלרוב האנשים, אני לא רוצה להשתמש במושג כל, לא ברור כיצד החלה שמירת הטבע ומה היה. ובין היתר, אני נשאלה פה שוב על ידי אותו יוסי מאינטל, מי התחיל עם פרחי הבר וכמה אנשים מהציבור הזה אמרו החברה להגנת הטבע. רבותיי, הציבור שיושב פה לדורותיו, הוא זה שאחראי לעניין הזה של פרחי הבר. ישנה אמרה שאומרת, עשית לא דיברת, לא עשית. דיברת, לא עשית, עשית. וזה בדיוק מה שקרה בעניין הזה. רבותיי, שיהיה ברור לכם ותיסו את הראש בגאווה. רשות שמורות הטבע היא שהובילה, היא שיזמה והיא שהובילה את העניין של פרחי הבר.